שאלה. מה תלוי בי? מה לא תלוי בי? קודם כל, התחיל בזה, תגיד לי מה לא תלוי בי. אחר כך, האם משהו תלוי בי? אני אומר לכם, תשובה לכל השאלות היא ההבנה שזה אחד. אם אתה מבין שזה אחד, אין שאלה, אתה לא מבין, אתה ממשיך לשאול. זה קודם כל שיהיה ברור. זה נקודה שאתה יודעת, זה בדעות שאתה מספר אותה. אני מספר לך, עכשיו יכול להיות שאני טועה, יכול להיות שאני צודק, תבדקי. אני אסביר לך משהו, לפני שבן אדם מתחיל לחקור האם זה אחד, זה לא אחד, מה זה אומר, קודם כל תבינו משהו בסיסי. אם זה לא אחד, אז תמיד יהיו שאלות, תמיד. כאילו אתה נמצא בלופ שלעולם לא ייגמר לעולם. כאילו זה לא משנה מה תעשה, איזה תשובות תקבל, שאתה אלוהים, נגיד, האם זה תלוי בך? כן, אתה אלוהים. טוב, ובמי תלוי אלוהים? אפשר לגלגל את זה. אז טוב, אז בעצמו. ומי תלוי בעצמו? ואיך השתנה? ואיך תמיד אפשר לגלגל? אם אין לך בחירה, אבל איך אין לך? אז איך אין לך? איך יש לך? כל הזמן שאלות ושאלות. עכשיו, זה לא אומר שבגלל שיש שאלות, אז בגלל זה צריך לשקר ולהגיד שזה אחד. זה לא, יש לנו שאלה, ותמיד יש שאלות, אז בוא נשקר, בוא נגיד שזה אחד, ואז לא יש שאלה. זה לא עובד כך, אוקיי? אני לא אומר שזה אחד כדי לברוח מהשאלות. במקרה זה אחד, אוקיי? אם אדם יבדוק, הוא במקרה יגלה שזה באמת אחד. ואז לא יהיו לו שאלות, אבל תתחזו. עוד פעם, יש מלא שאלות של כולם בגלל השקר של הבן אדם, שלא מבין שזה אחד. ועד שהבן אדם לא מבין שזה אחד, תמיד יהיו לו שאלות, לא משנה איך צורבו את זה. מה הכוונה שאלות? שאלות, הכוונה תחושת חסר. שאלה פירושו תחושת חסר, לא משנה איך צורב את הגלגל, תמיד תרגיש שחסר לך משהו, חסר לך מידע, חסר לך שינוי, חסר לך משהו, לא משנה איך צורבו את זה, תמיד חסר משהו. ורק כשהתודעה של האדם תופסת בתוכה רק ישות אחת, שזה בעצם אומר, כשבן אדם תופס רק ישות אחת, זה בעצם אומר שהוא לא יודע שהוא קיים, כי כדי לדעת שאתה קיים אתה צריך להגיד אני ולא אני. אז אם את חושבת רק על דבר אחד, אז אין אני ולא אני. כי יש רק אחד, אז לא שייך אני ולא אני, אוקיי? אבל רק אז האדם חווה שלמות. עד אז לא משנה איך בן אדם מסובב את זה. תהי בגן עדן, תהי אוקיינוס, תהי דגים, מה שאת רוצה. לא משנה. כל זמן שיש שתיים, תמיד יש שאלה, ספקות, בעיות, לא משנה איך צריך לראות את זה. עכשיו, אני רוצה שתבינו את זה, למה תבינו את זה? מדכא כי ממש. לא מדכא. זה המציאות, לא יודע מדכא, לא מדכא, זה המציאות. עכשיו, למה אני רוצה שתבינו את זה? כדי שבכל פעם שמישהו בא, תמכור לכם... שלא אומרים לך את זה, זה מדכא, אתה יודעת למה? כי פה אומרים לך שזה כיוון שיש לזה. אז אתה ממשיכה לחפש סתם? ככה סתם, כאילו... ואת מתפלט למה לא מגיע, למה לא מגיע לשאול? למה דלי ריק? כי את לא מבינה מה הבעיה בכלל. כל זמן שיש לך שתי אפשרויות בראש, אתה תמיד לא תדע במה לאחז. בן אדם רוצה שקט נפשי, רוצה פעם אחת להירגע. אבל להירגע אתה יכול כשאין לך לאיפה ללכת. כאילו, בן אדם רוצה תקשור אותי כשאני אהיה רגוע, שלא יכול לזוז. אבל אם יש רק אפשרות אחת, אז אתה מנחה לאיפה לזוז, אתה לא יכול להרגיש לא בנוח במקום שלך, כי אין לך אופציה לחשוב במשהו נוסף. אבל כל זמן שיש שתי ישויות, כל זמן שבן אדם בתודעה שלו מבדיל, הנה זה והנה זה, כמו שהוא מבדיל בשני דברים, הוא תמיד בתוכו, רגע, אני לא יכול להירגע פה, אני רוצה שם, לא יכול פה, רוצה שם. לא משנה איך צורכו את זה. עכשיו, למה אני עושה לך טובה שאני אומר לך את זה? כי אני חוסך לך לסבול. אני מגלה לך... אשליות. אני מגלה לך שאת בכל מקרה תסבלי, אלא אם כן תביני את זה. פשוט יקל, פשוט תביני מהר יותר למה את שובל. עכשיו, למה אני אומר לכם את זה? ולמה חייבים להבין את זה? כדי שתדעו שכל אחד בעולם שמוכר פתרון כלשהו לבעיה כלשהי, כל בן אדם בעולם שמוכר פתרון כלשהו לבעיה כלשהי, מלבד הפתרון שהוא ההבנה שהכל אחד, הוא שקרן. שקרן, אוכל, טיפש, גנב, רמאי, מה שאתם רוצים, תלבישו עליו. כל הפתרונות. נגיד ברגע שאת הולכת לאיזו הרצאה של מישהו, שהוא מסביר לך אם יש שם בחירה, לדוגמה, הוא שקרן. למה הוא שקרן?
כי את בעצם באה בחוויה של חוסר ידיעה, אני רוצה לדעת. והוא מוכר לך מוצר, הנה אני אתן לך ידיעה, אבל הוא עובד עלייך, כי הוא בעצם רק מחליף לך שאלה אחת בשאלה אחרת. הוא לא נותן לך שום דבר, אני מתחייב לך שאם תביני את התשובות שנתנו לך עד היום, תראי שזה לא ענה לשום שאלה. את פתוחה, תראה את ההוא, הרב והוא, תראה איזה תשובות יש לו, איזה תשובות, שום תשובות. אם היית מבינה אותו, היית מבינה שהוא בלבל את המוח, היית אומרת, אני מתביישת איך חשבתי בכלל שהוא חכם. אבל אני אומר את זה לכולם, כן? לא משנה על מי. לא, לא, לא. מתכנסים פנימה, כולם. הדבר האמיתי בעצם שאין שאלה. ההבנה של האחדות זה שאין שאלה. עכשיו, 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 עוד פעם, אז אני... עכשיו, וזה נכון, רגע. חכי. עכשיו, וזה נכון, לא רק לגבי תשובות שמוכרים לך, שאינות רוחניות, אלא בעיקר לגבי תשובות שהבן אדם מוכר לעצמו. בן אדם שמביא שרה לו בחיים ואומר, טוב, אני אלך לאכול שוקולד, הוא בעצם שקרן, נוכל, גנב, רמאי, טיפש, הכל. למה? זה לא פתרון. כי הוא בעצם מרמה את עצמו. כי הוא בתוכו מרגיש שזה כמו בדיוק כמו אדם ששואל שאלה, ונותנים לו תשובה, וזה לא עלה לשום דבר. זה רק החליף את הבעיה. אבל הרמאי הכי גדול זה האדם עצמו. למה? כי כשאני הסברתי, שאמרתי, תדעו שלא ירמו אתכם, אני התכוונתי להגיד, תדעו שאתם לא מרמים את עצמכם. אבל מי הבין את זה מיד? שאני מקווה שכל אחד בכל פעולה, בכל רצון, הוא בעצם מרמה את עצמו. כי לא משנה איך תסובב את הגלגל, תמיד יהיה חסר לך משהו. לא משנה, ב-100%. עכשיו, מה? אז מה עושים? סובלים, מבינים וסובלים. לא מה עושים, מבינים, הבנת? תביני, זה הכל. רק תביני, יסתדר לך. לא תביני. את ההבנה הזאת. תביני, חייבת להבין את זה. קודם כל תביני את האמת, זאת האמת, תביני אותה. תביני, אתה תוכלי לראות את זה. עכשיו תסתכלי. אם את רעבה, את אוכלת, או אם את רעבה והגוף שלך אוכל, זה בפני עצמו. אבל אם את רעבה ואת חושבת שהאוכל יגרום לך להרגיש יותר טוב, אז את גם שקרנית. תבנת אותי? אפילו שאת רעבה. אם את חושבת, אם את אוכלת, זה בסדר. אבל אם את, למה לאכול זה שאלה אחרת? אבל אם את חושבת שהאוכל יגרום לך להרגיש יותר טוב, את משקרת את עצמך. איך את מצפה להיות אלוהים, להגיע לאחדות, אם את עדיין משקרת את עצמך ביום-יום, כאילו, בכל פעולה? נגיד כואב לך, אני ישנה כואב לך, גם את אומרת, רגע שנייה, נגיד את ישנה כואב לך, גם את אומרת, טוב, אני אתהפך שלא יפעמד, זה שקרנית. כאילו, זה בסדר שתתהפכי, אבל אם את באמת חושבת שאם תהפכי את הגב לצורה אחרת, זה יהיה יותר טוב, את שקרנית. כי זה לא משנה, יש שניים, זה תמיד תסבלי. לא משנה. בן אדם נגיד חולה, הוא לא מצליח להירדם, אז הוא סובל, אז הוא לוקח כדור ואז הוא נרדם. אז הוא כאילו לא סובל, אבל זה לא נכון, הוא עכשיו נרדם, אז בחלום הוא סובל. זה הכל. הבנת? מה היה הבנת? על הכדור? תסביר לי, כן, בסוף. שבן אדם חולה, אז הוא חושב ש... לא אמרתי לך, אבל אמרתי לה נרדם. כל בן אדם חולה, לא נרדם נגיד. שלא נרדם, אז הוא חושב שאם ייקח כדור, אז הוא ירדם. לא, הוא נרדם, אבל הוא פחות יסבול. ולמעשה הוא סובל בחלום. הוא בסך הכל אמר, טוב, במקום לסבול פה, עכשיו אני אסבול שם איזה עיסוק. כי הרי מה קורה לך שאתה חולם? אתה מתחיל עכשיו עוד פעם להתעסק במשהו, זה לא שאתה באמת רגוע. אתה עדיין מחפש, לשנות, בוא נשנה ככה, בוא נשנה, תמיד סוגל. אני הבנתי את זה, אבל בתכלס, הבנתי את זה, בשכל זה מובן לי, בחוויה, אם תשרוף אותי, או שאני הולך לרופא שיניים, אני אומרת לו, אני לא רוצה הרדמה. תעשה לי את הטיפול בלי הרדמה, אני עכשיו רוצה להתנסות בזה, להיות במקום, להתנסות בזה. כשתנסי בלא לאכול, גם תסבלי, נו, אז איך יוצאים, אי אפשר לצאת מהקטע הזה. תקשיבי, המושג. איך יוצאים מהקטע הזה? תתרגזי. כאילו, מר במתוק מושקו. תתרגזי, קודם כל תתרגזי. המושג, אני רוצה להתנסות בזה, הוא גם עוד שקר. מה זה אני רוצה להתנסות בזה? אם הבנת שזה נכון, זה נכון. אם לא, זה לא נכון. מה קשור אני רוצה להתנסות בזה? מה את רוצה להתנסות? כי יש פה את החוויה. אני רוצה שלא תהיה לי את החוויה. שאני אצא מהחוויה שלך. אכפת לי מה את רוצה. אם הבנת שזה ככה... אבל זה יעזור. ככל שתביני, אני גם כן עברתי את זה מתוך רוחניים, ועם ההבנה הזאת, כמה שהיא נמצאת כרגע, לא התאימו אותי טוב, ואני הרגשתי חבל על הזמן, אני בעבר הייתי יכולה להתעלף, או אולי... ואני פשוט החלטתי לחוות את זה, כאילו, תוך כדי ההבנה הזאת, ולא סבלתי. זה כאב לי בטירוף, אבל לא...
כי אמרת עצמך שאת רוצה את זה, זה מה שאני רוצה. אז החוויה משתנה, זאת השאלה. זה מה שאני רוצה, זה לא מספיק. זה טוב, אם זה לא עובד, אז תזכור שזה אחד. מה, איזה אם זה לא עובד לך, אני רוצה, אז תגיד זה אחד. מה זה אחד? זה לא מובן לי מה זה אחד. יש לי שאלה לגבי זה. אני ישבתי עם עצמי, הגעתי לאין ויש. רגע, משהו בפנטה. רגע, אתה תחכה. אתה תחכה, אתה תחכה. זה מה שעוד לבנת, מה זה אין. קטע כבר למה עוד תפתה אין ויש, עוד לבנת מה זה אין. אז רגע, שחכה, זה שאלה. אבל חכה, שאלה אחר כך. אני רוצה להסביר לך, אין דבר כזה, אני רוצה לנסות את זה. תביני, זה פה, זה צריך המדויק. זה או שהבנת את זה, וזהו, או שלא הבנת את זה, וזהו. אין פה שום דבר נוסף מעבר לזה. את לא צריכה לרצות את זה, את לא צריכה לשנות את זה, את לא צריכה כלום. או שהבנת, או שלא הבנת. את לא אמורה לעשות שום דבר מעבר לזה. את לא אמורה לנסות לתרגל את זה, את לא אמורה שום דבר. או שאני אמרה, את לא חווה את זה, את לא מבינה את זה, וזה לא יעזור לך שום דבר, לא יעזור לך תרגולות, לא יעזור לך מדיטציות, לא יעזור לך שום דבר. או שאת מבינה וזה בא מתוכך, או שלא. לא יעזור לך שום דבר אחר. והדרך היחידה שלך לחוות את זה, זה על ידי שתביני את זה. ולהבין את זה זה על ידי שתשבי, תתרכזי עד שתביני. תשאלי שאלות עד שתביני. אין טריק אחר, שום דבר לא יעזור. לכן להגיד, אני רוצה לנסות את זה, מה זה אני רוצה לנסות את זה? לא שאני מבינה את זה, אבל אני חווה את זה. זהו. אין בו מה לנסות. לחוותי, הבנתי. לא, את תרגישי בעצמך, בעצמך, שאת עכשיו רעבה. את חושבת שאם תוכלי יהיה יותר טוב. לא, זה פשוט לי. אז למה את אוכלת? אל תציג פשוט לך, אז למה את אוכלת? זה פשוט. אז למה את אוכלת? אני הבנתי משהו לגבי... אין, חכה, למה את אוכלת? בעצם סתם. אז ממחר את לא אוכלת יותר? אני שואל. לא, אני שואל ברצינות. הפסקת לאכול, עכשיו צריך לקלוט את המצבה. אני הפסקתי לאכול. אבל למה לא? אבל אם זה לא יותר טוב תוכלי, אז למה את אוכלת? זה לא משהו ש... תעני לי למה שאני שואל. שאת רעבה עכשיו, אם עכשיו היה רעב... אם עכשיו היית מרעב, תגיד. אם אני מתה מרעב, כאילו... היית אוכלת, היית אוכלת? קודם כל אני אוכלת רק בתחושת רעב. מדהים, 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 אבל את לא עולה למה שאני שואל. היית אוכלת בסוף. בסוף היית מתה מרעב, היית בסוף אוכלת. כן, כי לא הבנתי מה הקיום שלי, אז אני רוצה עוד לאכול כדי שהגוף הזה ישרוד. כי את חושבת שאם תוכלי יהיה יותר טוב, נכון או לא? כדי להמשיך את הקיום הזה. תעני לי מה שאני שואלת, אם את רעבה מאוד, את חושבת שאם תוכלי יהיה יותר טוב, פחות טוב, אותו דבר? הגוף הזה יתקיים. תעזי במה שאני שואלת. תקשיב לי. אם תוכלי, הגוף הזה יתקיים? כן, זאת התשובה שלך. עכשיו, אם הוא יתקיים, זה יותר טוב, פחות טוב, אותו דבר? בעיקר, עוד פעם. מה את חושבת? מה את חובה? מה את חובה? כן. זה שהגוף שלך ימשיך להתקיים, זה יותר טוב, פחות טוב ואותו דבר. לפי הבנתי כרגע? לפי ברור, אפשר לדעת כרגע. כרגע? כעיקרון... בפועל? את עכשיו רעבה. הרי שזה טוב יותר, כי אני רוצה... אז תעצרי פה, אז תעצרי פה. לא אכפת לי מה, לא אכפת לי מה, לא מנעתי כלום. מבחינתי? כרגע כן. מבחינתי, אם את חובה שזה יותר טוב אם תוכלי משהו פחות טוב, זה לא שעוד לבן את מה שדיברנו. לא אמרתי שהבנתי. אז לא, אבל שתדעי שלא, את לא מבינה את זה עדיין, כי אם באמת היית מבינה, אני לא יודעת מה, איך את חושבת שזה יותר טוב, הרי זה רק צורה שונה, איך הגעת לזה שזה יותר טוב? אני לא מוכנה לחוויה של לא לאכול. בכלל, לא אכפת לי מה את מוכנה, אני אומר לך בעיקרון, אני אומר לך בעיקרון, לא אכפת לי מה את מוכנה, לא אכפת לי מה את אוכלת, לא אכפת לי מכלום, כי עיקרון, אם את חושבת שזה יותר טוב מזה, זה אומר שעוד מבנת את מה שדיברנו, כי אם היית מבינה שזה אחד, כי בעצם אני מבינה שיותר טוב לחיות מאשר למות, בינתיים. אז יפה, אז אומר, שעוד לא הבן, מה שאנחנו מדברים? בסדר, נכון. בסדר, כי קודם אמרת שבן, לא משנה, עיקר שעכשיו הבן שלא הבן, זה מה שחשוב, הבן שלא הבן. יש איזה קטע כזה שאני הבנתי. לא הייתי פה. הבנת חלקית, הבנת חלקית, לא משנה. הבנת חלקית, עכשיו הבנת שהבנת חלקית. בסדר? תביני שהבנת חלקית וצריך להבין יותר. אבל שתביני שאפילו המחשבה, שתורם לך אש, ואת אומר, אם אני אברח יהיה יותר טוב, אני לא נראה תברח, לא אכפת אם תברח או לא תברח. אבל החוויה בתוכך ששם יותר טוב, זה חוויה של שקר. זה חוויה של טיפשות. אבל...
ולא יעזור לך בשום דבר, ככה זה עובד. מי שנראה לו אחרת, שיסבול. ככה זה עובד. אין פטנט אחר. אני רוצה להגיד משהו לגבי אבל. כן. שאני הבנתי עכשיו מה הבעיה... רגע, לפני שאנחנו מתקדמים, תן אתה משהו, תגיד אתה משהו. אמרתי, עכשיו אני רוצה להגיד משהו. אבל אתה פתאום מתחיל נושא חדש. לא, אני לא רוצה שהוא ישאל שאלה, אני רוצה שתסביר עד כה, לפני שהם מתקדמים. המטרה זה לא להתקדם, המטרה זה להבין. אני רוצה להתקדם, רוצה להסביר את זה ש... אבל זה ספציפי, זה אגב. עד כאן הבנת? לגבי מה? מה שהסברנו עד עכשיו, הבנת? יפה, אז בוא נסביר את זה עוד פעם, אז נתקדם עם שלום נוספות על זה. הוא אמור להסביר? כן. תן, תגיד משהו כאילו בקטע של תסביר. התשובה לכל השאלות היא בעצם שאין שאלות. להיות במצב שאין משמעות לשאלה. כי אחרת, אם אתה חושב ש... יש לך שאלה ואתה הולך למישהו, אתה מוכר על עצמך איזושהי תשובה, אז אני משקר את עצמי בעצם. מה זה נקרא מוכר על עצמך תשובה? למשל, אני אומר שאני עכשיו משעמם לי, אז אני אלך לאכול, או שאני אלך לפגוש מישהו, או שאני אלך לעשות מה למועדון, שיהיה לי יותר טוב, אז אני עובד על עצמי, משקר את עצמי באיזשהו אופן. באיזה אופן? באיזשהו אופן? בהסתייגות. באמת, כן, לא, אתה רואה את המחשב הזה וזה, אבל כן, לא משקר את עצמי בגבי הכל. באיזשהו אופן משקר את עצמי. בגדה. הייתם איך השקר צץ החוצה כל הזמן. כן, אתה יודע למה אמרת שבאיזשהו אופן אתה משקר את עצמך? כי אתה לא הבנת את מה שהסברת. אם היית מבין שזה בדיוק ככה, אז היית אומר אני משקר את עצמי. ואז גם לא היית משקר את עצמי לדרך אגב. אבל אתה לא... הבנת את זה, אבל... ככה, טוב, את באיזשהו אופן משקר את עצמי, אבל גם כן לא, אז אני אמשיך לא לשקר, אני אמשיך גם קצת בזה שלא משקר את עצמי. הבנת את ידידי המלומד? לא מבין אבל שהוא משקר את עצמו, זה האמת. הנה, ראיתי לו עכשיו, לא הבנת את זה עד הסוף, כי אתה בראש שלך אומר, נכון, אבל... יפה, אז אבל לזה זה אומר שעוד לא הבנת? לא. שיש סופר. זה בדיוק מה שרציתי לדבר על הדבר הזה. על זה שאם אני אגיד לו, שמע, נניח, יקיר שלך עכשיו מת. אני כן, בסדר. אם יתכנס לך עכשיו מישהו מהבית משהו, ויבוא ויגיד לך, שמע, וזה ככה וככה קרה, אתה פתאום בום, אתה תרגיש את זה. אתה תתחבר, אתה תבין שזה באמת משהו שקרה. תקשיב, כשהשטר מדבר, אל תדבר איתו בגוף ראשון. למה? כי יכול להיות שהוא לא. לא בגלל שאני מפחד שיקרה לו דבר רע. בגלל שהוא לא, הוא לא במצב הזה. תגיד כשבן אדם, או יש בני אדם של, אל תגיד לו, הוא, מאיפה אתה אדם? אולי הוא זה באמת לא ישנה לו. אולי הוא זה לא ישנה לו. אז דבר עליו. אז אל תתכוון, תגיד למה שאתה מתכוון אליו. אוקיי, אני, אם יבוא עכשיו אליי, אני אומר, עכשיו, יבואו, יגידו לי, תשמע, אני שינה את המצב, אבל תהיה, צריך לסדר איזה אחוז משקל. פתאום יבוא מישהו בחוץ. המשפחה לדוגמה, ממש לא בא להגיד לי את זה. אז פתאום זה יראה לי ממש אמיתי, ופתאום פום, אני ארגיש את הרגשה, אני ארגיש את הרגשה. מישהו ימות לידך, מישהו ימות בזרועותיך. אז זה עוד יותר. אז מה שזה אומר בעצם, שאנחנו מספיקים, מאמינים, או ממש מבינים, זה האמת. זה מה שאני עכשיו מבין. שמה שאנחנו מדברים, אבל ביומיום אנחנו עדיין לא הפנמנו, שמה שאנחנו מדברים זה האמת האמיתית. טוב, מה שאתם אומרים, מה שאתם כאילו טוענים שזה מה שנכון. אבל לא, אבל פתאום נכנסים לאיזה לוק. כי עובדה שמה אתה טוענים ש... כן. כלומר אתה טוענים. אם הייתם מבין את זה, לא הייתם אומר שאנחנו טוענים. נכון. כן. מה את מבינה? טוענים. כן. זה... תוך כדי שיחה גם חשבתי על עצמי קצת, וזה לא יודע, זה קצת קשה, זה מצד אחד זה בראש נראה מובן, כאילו מה הבעיה, אבל מצד שני עדיין, אני עדיין במישה שאני רוצה לאכול, אני עדיין לדחים. לא אמרתי לך לתוכלי. אבל לא אמרתי לך לתוכלי. לא, אבל עדיין בחוויה אני באמת הייתי מבינה שהאוכל זה לא הפתרון של הבעיות שלי. אפילו לא הבעיה של הרעב. לא של הבעיה, אפילו של הרעב הוא לא פותר את הבעיה של הרעב, הוא עושה רעב אחר. אז כאילו זה לא הפתרון של הבעיה, אבל אני כן מבינה. תראו, הבן אדם סובל כשהוא רעב, והוא סובל גם כשהוא שבע.
מזה שהוא חושב שלהיות רעב זה רע. אתה תמיד סובל. אם אתה רעב, אתה סובל כי אתה רעב. אם אתה שבע, אתה סובל כי אתה לא רוצה להיות רעב.